עושים ברוכה מיוחדת לבחורים שם שיושבים ולומדים בליל פורים. כן, אין יכולה לתת ברכות, הבחורים. שמועי פעמים, שאני גם ביום הפורים בישיבה, השם רוצים לתת לעשות. לא, לא מיוחד. התקבלות. עכשיו לא, עכשיו לא. את המקביט של התת לא עושים בפורים. המקביט של התת לא בפורים. עושים שני ערבים קודם, גם לא יוצאים בטלפון. הם עושים דרך הטלפון. לפני פורים. נסיעת לשוואיה. אומי.